הרב עמיחי אליהו, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. יושב ראש איגוד רבני קהילות, ולצדך אוהד חיסקי, מנכ"ל האגודה למען הלהט"ב, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, זה בוקר מאוד מאוד סוער, אני מניח, הרב אליהו, עם הרבה מאוד ויכוחים של מה מותר ומה אסור. איך אתה רואה את הדברים של הרב פרץ? שערוריה או משהו שאפשר להבין? אני חושב שקראתי אצלכם כתבה בוויינט עכשיו, של טרנסג'נדרית שהתחילה בתור לסבית וסיפרה שאחרי התהליך שלה היא בסוף חזרה להיות הומו. זאת אומרת שטיפולים כאלה יכולים להיות, או לצורך העניין תהליכים נפשיים, יכולים להיות בצורה כזו או אחרת. עכשיו, אני חושב שזה לא נכון לקבוע לאנשים איזה טיפולים הם יעברו. אי אפשר לכפות עליהם תפיסת עולם לא כזו ולא כזו. לא מהצד הדתי וגם לא מהצד הלהט"בי. אתה לא מקבל את זה שזה לא משהו, זה לא מחלה. אתה לא מקבל את העובדה של להיות הומו, זה לא איזה חיידק שנדבק, מישהו נדבק בו ואז הוא נהיה הומו. זה כמעט לא משנה מה אני חושב. זאת אומרת, זה בכלל לא משנה. קצת משנה. זה משנה מה חושב האדם שרוצה לעבור איזה טיפול. עכשיו, אני רוצה להדגיש, אף אחד לא בעד טיפולי המרה. טיפולי המרה זה טיפולים שהיו לפני כ-100 שנים, מאוד כואבים, התייחסו לאומן, כמו שאתה אומר, באיזשהו שנאה, באיזשהו, לא הבינו מה קורה שם. תהליכים, לפחות מה שהם מתארים, ומה שתיאר גם הבחור שדיברתם מקודם, שקדי, זה תהליכים, תהליכים נפשיים, מורכבים, שיש זכות לאותם אנשים לבקש או לנסות לעבור אותם. אבל מה מרגיש ילד בן 13 או בן 14 שיושב אתמול בבית, צופה בשר החינוך שלו, אומר, כן, טיפולי המרה זה בסדר, גם אני עשיתי כאלה. הוא מרגיש לא בסדר. צריך לדאוג שהבן אדם ירגיש בסדר, זה דבר ראשון. אף אחד לא נמצא פה בשביל לפגוע לא ברגשות, ובוודאי לא בתחושות הפנימיות, זה חלק מהמורכבות שהחברה האלה מתמודדים איתה. לפחות על פי תפיסת עולמנו. אבל מצד שני, לא ייתכן שיעלך פה שיח של שנאה, שכל מי שאומר משהו כנגד, כנגד תפיסת העולם המקובלת בתקשורת, ישר יגידו שהוא מעורר שנאה, שהוא מפחיד. זה לא קשור לתקשורת, זה קשור לתפוסה שאנחנו במאה ה-21. כן, בבקשה עוד. אני חייב להגיד שאני שומע את הדברים שלך, ואתה משתמש במילים מאוד יפות, של שנאה ורטוריקה כזאת מאוד מרשימה, ועדיין שמתמודדים עם תהליכים מורכבים, לא כי הנטייה היא מורכבת, כי החברה שמה אותם במצב שהם מוקצים. ולכן, בתהליך ארוך של קבלה ואהבה, אנחנו מנסים להביא את זה למצב שהקהילה הגאה פשוט תוכל להיות מי שהיא, לאהוב את מי שהיא, לבחור מה שהיא. אתם מתעסקים בלהמיר, אתם מתעסקים בלשנות, אתם מתעסקים במה נורמלי, מה לא נורמלי. זה מאבק לא לגיטימי. המאבק הזה הוא לא מאבק של תקשורת ולא מאבק שאנחנו עושים פה איזשהו ספין. זה מאבק שחייב להצליח, כי אנחנו מדברים כאן על נפשות של אנשים. אתה מדבר כאן עם אדם בוחר או לא בוחר. אני רק חייב להגיד שיש, מדובר פה בשר החינוך של מדינת ישראל, של כל מדינת ישראל. לא סקטור אחד. שר החינוך של מדינת ישראל, לדעתי, רשאי לומר, בוודאי תחושות, הוא לא רשאי לדבר. הוא רשאי לומר דברים שהם חלק מתפיסת עולם שהיא לגיטימית במדינת ישראל. הוא לא ייתכן, שנייה, אבל תן לי, הוא מייצג את הציבור הרחב. בוא תכבד אותי, כשאני מכבד אותך, אז תן לי להשלים משפט. לא סביר שאנשים, שיסתמו לאנשים את הפה. זה לא סביר שאנשים יהלכו עליהם אימים. בסופו של דבר, גם אני, כשעשיתי פה את ההכנה, ואם שר החינוך של מדינת ישראל יגידו שהשקפתו היא שהבנות לא ילמדו ביחד בבנים, מה זה? לא כל השקפה היא לגיטימית. כשעשיתי הכנה על הרעיון פה בוויינט, אז אני התקשרתי למספר אנשים שעברו את התהליכים הרגשיים האלה, וכולם פחדו לענות. כולם פחדו מהעליהום שיהיה עליהם. זה שבסופו של דבר, אבל אין עליהום, אנחנו מנהלים דיון. עכשיו באמת, תחשוב על אותם ילדים 13 שכרגע שר החינוך שלהם אומר להם, תשמעו, אתם צריכים לעבור תיקון, אתם מקולקלים. זה מה שהוא אומר, אתם יכולים ונותן להם את האופציה. זה לא עניין של עליהום, זה נשים גדול. בן אדם אומר משהו מאוד פשוט. החברה, כל אחד זכאי לבחור מה שהוא רוצה. אף אחד לא נכפה עליו, ואף אחד לא, גם ככל שאני מבין, אני לא מכיר את זה לעומק, התהליכים האלה לא עובדים בכפייה. זה צריך להיות משהו מאוד רצוני של האדם. זה לא תהליכים שנמצאים רק במדינת ישראל, זה תהליכים עולמיים. וראוי שדווקא אתם, כאנשי התקשורת, תאפשרו לשיח הזה להיות ענייני, ואתם עושים את זה, נכון? ומשרד הבריאות, משרד הבריאות של מדינת ישראל אימץ את ההנחיות של אפי, של איגוד הפסיכולוגים והרופאים בישראל, שמגדיר את הטיפולים האלה כטיפולים שאינם עובדים, שהם פוגעים, שהם מודדים אובדנות, לא רק בישראל, בכל העולם. אז לבוא ולהגיד שזה תהליך של בחירה, נכון, גם אם אני רוצה להזיק לעצמי, זו בחירה שלי. אבל עדיין יש פה איזושהי מערכת שאמורה לדאוג לפרט, משרד הבריאות וגם משרד החינוך. אתה היית רוצה לראות את הטיפולים האלה מוצאים מחוץ לחוק?
הטיפולים האלה צריכים המוצאים לחוק. הבעיה היחידה היא שברגע שאתה מגדיר מה מחוץ לחוק, קל מאוד למצוא פרצה ולהגיד, אוקיי, זה לא זה, זה כזה. אנחנו לא קוראים לזה טיפולי המרה, קוראים לזה בשם אחר. זה באמת טיפולים פסיכולוגיים? הדבר הזה הוא פגיעה בנפשו של האדם. הרב אליהו, אתה מבין שמדובר כאן בפגיעה בחלק מהאנשים שמרגישים שנהפוך ודוחקים אותם עם הגב אל הקיר, ואולי אפילו לבצע מעשים נוראים ואיומים. אנחנו מכירים את זה לפי מומחים שם. אני באמת חושב שמי שדוחף אנשים לעשות מעשים אובדניים, הוא פושע, הוא פוגע באנשים. ואם יש מישהו שהוא מספיק... אלו הדברים שאתמול השר עשה. אלו הדברים שהוא נתן לזה לגיטימציה. לא, אבל בוא תן... הוא אמר שהוא בעצמו לקח חלק בזה, הוא נתן לזה לגיטימציה. אתה נותן לי, לא נותן לי להשלים משפט אחד, בצורה... כי אנחנו בדיון תרבותי. בוא נשמע, אני רוצה לומר, אני מבין שזה בנפשכם, וזה בהחלט אני מכבד. אני רוצה לומר נקודה אחת. לפני 15, 20 שנה, בסדר? הטיפולים האלה לצורך העניין, הנקודה הזאת, הם נקראתה בפני הרופאים או בפני הפסיכולוגים כמחלה. הם שינו, ותודה לאל שהם שינו את הנקודה הזאת. אבל זה אומר נקודה אחת, שרופאים זזים על פי התפיסה של הציבור. זה אומר שיכול להיות שהרופאים היום כאן ומחר... לא, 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 זה בדיוק הבדל בין אמונה למדע. יש הבדל, יש מחקרים שמגלים לאורך שנים, שטיפולים כאלה או התייחסות כזו, היא גורמת למזק. לפני 20 שנה כולם ישנו סיגריות. בניגוד, אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? שיש מדע ויש אמונה, ואמונה זה משהו אחר. זה אומר שאם יש מחקרים, שמחקרים יכולים להתקדם. זאת אומרת שמחקר זה לא דבר קבוע, זה אומר שמחקר יכול להשתנות. זה אומר שיכול להיות שהיום, שלהיום, הרופאים חושבים שזה דבר שצריך לטפל בו בצורה הזאת, ועוד 20 שנה, ועוד 20 שנה, ועוד 20 שנה הם יחשבו שאפשר לשנות את זה. עכשיו אני רוצה לומר, הרב רפי, אני גם שמעתי את דבריו, אני רוצה לומר, כי נעשה לו עוול, נעשה לו עוול. הרב רפי לא אמר ולא ניסה לכפות על אף אחד, הוא אמר, אני מבקש לאפשר לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה, ואני מבקש שגם אתם תתנו לדבר. עכשיו אתה תדבר ואתה תשיב, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת, שהיא טיפה באה מכיוון ככה רחב יותר. מה לא בסדר בלנהל את השיח הזה? אתה יודע שמדברים פה במחנות של שמרנים וליברלים. יש אנשים שמרנים, מאמינים, עם כיפה על הראש, עם אמונה חזקה או whatever, שהם מאמינים שאפשר לטפל בזה, והם חושבים שלהיות הומו זה לא על פי התורה. אוקיי, הם לא השתנו כנראה לעולם. כנראה, רוב הסיכויים שהם לא השתנו. למה הקהילה כל כך חזקה ומכובדת בישראל, כמו הקהילה הלהט"בית, נבהלת מכל אמירה כזו? לא, אני חייב להגיד ככה, קודם כל אני אגיד, הקהילה הגאה לא נבהלת מהאמירה הזאת. אנחנו ראינו אתמול מכל הקשת הפוליטית, כולל ראש הממשלה בעצמו שיוצא נגד מישהו שהוא מעסיק בתוך הממשלה שלו, יוצא נגד האמירות האלו. זה לא איזה טרנד בריאותי רפואי. הדבר הזה, וגם אני חייב להגיד, גם השאלה שלך, היא גם משתמשת באיזשהו שיח כאילו מתקדם, פלורליסטי, של למה אפשר להנהל את השיח. יש דברים שלא ניתן לנהל עליהם שיח. מדובר פה באנשים שמגיעים למצב של אובדנות. אנחנו לא רוצים לראות את המקרה הבא מרוח בעיתון. זה שאנשים האלה מפחדים, כי הם נמצאים חלק, הם כולם, הם רובם נמצאים בתוך קהילות סגורות, שהם מאוד חשוב להם גם מה יקרה בתוך הקהילה הזאת, הם לא יוצאים נגד הטיפולים. לאור הדברים האלה שאתה אומר, ואמרת שנתניהו בעצמו יצא נגד הרב רפי פרץ, אתה מצפים לפיטורי השר? אנחנו היום נקיים הפגנה בשעה 7 בתל אביב, בקריית הממשלה, בקריאה ברורה ששר החינוך רפי פרץ לא צריך להישאר בכיסא שלו. זה לא רק הקהילה הגאה, זה רוב הציבור בישראל. הבן אדם הזה הוא אינו ראוי לנהל את מערכת החינוך של כל מדינת ישראל. אני מתנצל לגמרי, זה לא יכול להימשך ככה. אוהד חזקי, הדברים שלך ברורים, והרב עמיחי אליהו, גם הדברים שלך ברורים, ואני חייב להגיד לשניכם, תודה רבה שהגעתם. תודה רבה לכם. גם לדבר וגם להתאמת, זה עם זה, בתפיסות עולם שונות לחלוטין. תודה רבה לכם, רבותיי.